את יודעת שאמא שלי מכינה את המים האלה? מה באמת? כן, כן, אמא שלי מכינה המים. בכל יום היא קמה בבוקר, מתארגנת בצ'יק והולכת לעבודה. כשהיא מגיעה היא נכנסת לבאר המיוחדת, שמגיעה עמוק לתוך האדמה. לוקחת את המים ומסננת אותם טוב טוב, כי היא רוצה שיהיו לנו מים הכי טובים בעולם. וזהו, אחרי את בעצם שותה את המים שאמא שלי עשתה. שיקון ובינוי מובילה בטיפול בבארות מים ושומרת על משאבי המים שלנו למעננו ולמען עתיד ילדינו. שיקון ובינוי, כי העתיד נמצא בסביבה.